היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. לא קל לי, זה סרטון סופר קשה לי, כי אני עברתי חודש מאוד מאוד קשה. בטח עד שהסרטון הזה יעלה לערוץ יעבור יותר זמן, אבל הייתי חייבת לשתף אתכן, חייבת לספר לכן, בגלל שרציתי שתבינו כשזה קורה, אם זה יקרה חס וחלילה למישהי ממכם או למישהו ממכם, זה לא תמיד צריך להסתיים בסרט טורקי, למרות שצריך לרוץ ולבדוק את זה. מאיפה אני אתחיל? זה התחיל האמת מסרטון שהכנתי כאן בערוץ לגבי אקריל, משהו עם המיקרול, אני כבר לא זוכרת. וכשהגעתי הביתה לערוך את הסרטון, אז המצלמה הייתה ממש בפוקוס על הידיים שלי, ומה שגיליתי זה פס שחור בציפורן שלי. ואם תפתחו גוגל, תראו שפס שחור בציפורן מאוד מדאיג. זה עלול להעיד על המחלה הארורה הזאת, וזה טראומה, זה פשוט באותו רגע את חוטפת שוק. עכשיו, זה לא שלא ידעתי על זה, כי ראיתי את זה, אבל אתם מקרות את המשפט הזה, לי זה לא יקרה, לא יחסתי כזה חשיבות. אמרתי, לא, זה לא זה. ניסיתי למצוא תירוצים, אולי נשאר לי קטם שחור מהלק, אולי התלכלכתי פה באיזה משהו, צבע אקריל שאני מצייר. סתם, ניסיתי למצוא תירוצים, רק לא. אבל כשערכתי את הסרטון, זה הרבה יותר היה שם, וראיתי את זה ממש. עכשיו, הנושא הזה לא זר לי. הוא לא זר לי בכלל. אנחנו יודעים שהמחלה הארורה הזאת שהיא נכנסת היא לא יוצאת. ואני עברתי את זה לצערי עם אבא שלי. אנחנו טיפלנו בו קרוב לשנה וחצי. וואי, אני מצטערת. ובסופו של דבר זה לא עזר והוא נפטר. הוא עבר ניתוח והכל, אבל היו כבר גרורות ו... זה לא עזר, ואבא שלי היה אדם בריא, הוא עבד עד גיל כמעט 85 בעסק שלו, 50 שנה היה לו חנות, וזה נכנס, ביום אחד זה נכנס, וגם בן דוד שלי נפטר מזה, הוא חזר מחופשה משפחתית, הוא ירד מהמטוס, הוא הסתחרר, הוא התעלף, הוא נפל את כל המדרגות של המטוס, ולקחו אותו לבית חולים, ואחרים בדיקות והכל וזה, גילו גידול בראש, ופחות מחצי שנה הוא נפטר. ואנחנו שומעות מכל הכיוונים על המחלה הזאת. היום זה נמצא כמעט בכל בית, אין מישהו שלא מכיר חבר, שכן, משפחה שחלה בסרטן. וכשאת מגלה דבר כזה, ואת אימא לילדים, זה לא פשוט, זה לא פשוט בכלל. אני אשים בכם קישור למעלה. כאן למעלה, סרטון שערכתי כאן בערוץ שהבאתי מישהי שגם זה קרה לה, קוראים לה אלינור, למי שלא צפתה בזה. אבל הפעם חשבתי לשתף את זה כי זה קרה לי. זה לא מישהו שאני מספרת עליו, זה לא מישהי שאני מביאה אותה שתשמעו את הסיפור, ושתדעו שצריך ללכת להיבדק מיד, אלא זה לי קרה. אני אומנם שיתפתי באינסטגרם אצלי בסטורי, למי שלא עוקבת אחריי שם, אני משתפת שם תמיד את כל מה שקורה גם בחיים האישיים, במקצועים, כל דבר הכי מהר שם, אבל חשבתי באמת שנכון להכין גם סרטון פה. אז כמו שהתחלתי לספר לכם, הכל התחיל בעריכה של הסרטון שראיתי בבית, ונלחצתי ולא ישנתי כל הלילה, והתקשרתי וקבעתי תור אצל רופא מומחה, לקח לי חודש וחצי להגיע אליו. החודש וחצי הזה היה מורת עצבים, מורת עצבים. ותוך כדי זה את צריכה להמשיך לעבוד ולחייך ויש משפחה, אבל הייתי מאוד מאוד עצבנית. והגיע היום שהייתי צריכה ללכת לרופא. אני לא מאחלת את זה לאף אחד. ההרגשה היא כאילו, אלוהים בבקשה, אני לא רוצה למות, אני לא רוצה שיקרה לי משהו. סליחה שאני מתרגשת, זה מאוד מפחיד, במיוחד שאת אימא ויש לך ילדים, וילדים תמיד זקוקים לאימא. והרגשתי שאני לא יכולה לעזוב את העולם הזה ולהשאיר אותם עדיין קטנים ולא מסודרים,
וזה מפחיד, לא אכפת לי מכלום. ויום לפני זה לא ישנתי, והגעתי לרופא, ואם אני אמצא את זה, אני אשים לכם פה תמונות מהסרטון, העליתי את זה באינסטגרם, אבל לא נראה לי שרשמתי את זה. ענת באה איתי, והיא צילמה את הסוף שאני הייתי כולי באופוריה כבר, אני לא האמנתי למה שאני שומעת. נתתי לו את היד ככה רועדת, והוא בדק אותה בדיקה של מיקרוסקופ לדברים האלו, זה לא מיקרוסקופ רגיל, והוא ראה את ההתרגשות שלי, הוא ראה את הלחץ שלי. אני אומרת לכם, אני ישבתי בחוץ, היה גם מחור של 20 דקות, ואני התפללתי ואמרתי, אלוהים בבקשה, אני לא רוצה למות, בבקשה. זה אולי נשמע לכם דרמטי, אבל תחשבו איזה סיטואציה אתם נמצאות, שאתן יודעות שיש סיכון. תעשו גוגל פס שחור בציפורן, ותסתכלו כמה אנשים שואלים שם שאלות בפורומים. אחת גילתה לבת שלה, אחת גילתה לבן שלה, אחד גילה על עצמו, הוא בן 60. זה יכול להיות בכל גיל, אבל עם כל הלחץ ועם כל הדרמה שבעניין, זה גם יכול להיות שלא, ולכן גם צריך לחשוב על זה. אם הייתי יודעת שיש איזשהו סיכוי שזה לא, אולי הייתי פחות עצבנית, אני לא יודעת. אבל זה היה עוד איכשהו משפיע עליי לטובה. פה אני פשוט נכנסתי לראש שיש לי את זה, ומה אני עושה? מה אני עושה? את מי אני משאירה בעולם הזה שקרוב, שאני אוהבת אותו? אמא שלי, הילדים שלי, המשפחה שלי. זה מאוד מאוד קשה, מאוד קשה. וכשנכנסתי סוף סוף לרופא, בושטתי לו את האגודל, והוא בדק והוא אמר לי, חלי, אין לך כלום. ואני אומרת לו, אתה בטוח? אני שואלת רופא שמבין, הוא לא יוציא מהפה שלו משפט אין לך כלום. הוא אומר לי כן, ושאלתי אותו כאילו, תסביר לי למה זה לא, כי אני יודעת שפס שחור מעיד על זה, למה לא? אז הוא אמר לי, אני צריך ספר בעובי כזה כדי להסביר לך למה זה לא, אבל אני אומר לך שזה לא, את יכולה ממש להירגע. הוא רק אמר לי משפט כמו שאני אבין את זה, שזה משהו כמו נקודת חן ואין בזה סיכון. וכשהוא אמר לי את זה, הרגשתי אבן ירדה לי מהלב. אני אומרת לכם, אתם לא מבינות, אני עליתי לסטורי באינסטגרם ואמרתי לכם שם, למי שעוקבת אחריי, שאני פשוט זכיתי בלוטו. זה לא אמיתי, זה רגע של הרגשה שאת הולכת לאבד את החיים, ברגע שקיבלת אותם במתנה בחזרה. וזה הרגע שאני לא אשכח כל החיים שלי. פשוט הודיתי לשם, הודיתי לאלוהים שאין לי שום דבר והכל בסדר. חזרתי הביתה לילדים והייתי סופר מאושרת. ואני עושה את הסרטון הזה כי חשוב לי לשתף אתכן בדברים שאני חווה, בדברים שאני עוברת, שגם קשורים לעבודה שלנו, כי זה ציפורניים. ולכן כשאלינור הגיעה אליי, למי שראתה את הסרטון, גם בסופו של דבר זה היה, והיא עברה גם טראומה עם הדבר הזה, ויש לה תינוק, בזמנו היה לה תינוק, והיא גם חוותה את זה מאוד קשה, אבל זה המישהי שהבאתי אותה לכאן שתספר את הסיפור. זה לא כמו שאני אומרת לכם שחוויתי את זה, את הדרמה, את הפחד, הפחד הזה שזה עלול להסתיים, הכל עלול להסתיים, זה מאוד מאוד קשה לעבור את זה. ולכן מה שבאמת אני רוצה להגיד לכם בסרטון הזה, חלילה זה קורה לכם, תרוצו להיבדק. באמת לא להיות שעננים, תדעו שקיימת תופעה כזאת, שזה עלול לקרות, אבל יחד עם זאת, תיקחו את הצ'אנס הזה, ובחשבון שיש אחוז אחד וזה המון המון, שאין לכם כלום, אין לכם שום דבר. והיום שאני מסתכלת על הציפון הזה, הזאת, אני רוצה להגיד לכם שאני עדיין מפחדת, כי אני רואה פה את הפס דאוי, אבל אני רואה אותו, ועדיין זה מפחיד אותי. אבל קיבלתי את התשובות שלי, ישבתי שם, והוא באמת אישר לי שהכל בסדר ואין לי שום דבר. ולכן היה חשוב לי מאוד לשתף אתכן, וסוף סוף לחייך ולשמוח ש... קיבלתי את החיים שלי במתנה בחזרה, עד כמה שזה נשמע דרמטי. אז איך אני אסיים את הסרטון הזה? לאחל רק בריאות לכולנו.